לכל קורס אנחנו מתחזקים מסמך אונליין דוקומנט של גוגל, ובו אנחנו מנהלים מעקב מדויק אחר הפעילות בכל מפגש ומפגש. באופן זה אפשר, במידה שמפספסים מפגש, להשים יותר בקלות את מה שפספסתם. כמו כן אפשר להתכונן מראש לכל מפגש, כיוון שמראש אפשר לצפות במצגות שעליהם אנחנו עתידים לעבור במפגש הבא, וכמובן לפעול על פי הנחיות ולצפות בווידאו קליפים מסוימים אשר מסבירים נושאים מסוימים קשים במיוחד, כך שניתן יהיה להגיע מוכנים למפגש. כל קורס יש לו את התוכנית המפורטת הזו בנפרד, והיא מתעדכנת בהערות ספציפיות לכל מפגש ומפגש בעמודה האחרונה.